בעזרת השם, נתחיל היום תורה בליקוטי מוהר"ן, אבל לפני זה השיעור מוקדש לעילוי נשמת אסתר איתנה בת שרה. בדרך כלל, לפני ראש השנה, אנחנו נוהגים ללמוד תורה, את התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו, שזה תורה ח' בחלק שני בליקוטי מוהר"ן, והתורה הזאת בברסלב היא נחשבת כמו הצוואה של רבנו. רבנו אמר את התורה הזאת שבועיים וחצי לפני פטירתו. זה היה בראש השנה בתקע"א, זאת אומרת לפני 205 שנים. בראש השנה הקרוב זה יהיה 206 שנים. רבנו אמר את התורה הזאת, לאחר מכן הוא כבר יותר לא אמר דברי תורה. לכן התורה הזאת נחשבת כצוואה של רבנו. הסיפור, איך שרבנו אמר את התורה הזאת, היה שרבנו היה מאוד חולה. באותה תקופה הייתה מחלה מאוד קשה, שנקראת שחפת, זה מחלה בריאות, ורבנו כבר היה במצב מאוד קשה. עד כדי כך שאפילו להתרומם במיטה הוא לא היה יכול. ממצב שכיבה למצב ישיבה היו צריכים לעזור לו. ובאותו ראש השנה רבנו הרגיש מאוד לא טוב, אבל הגיעו הרבה מאוד חסידים של רבנו. וזה היה בעצם גם הראש השנה היחידי של רבנו באומן. ואז שרבי נתן נכנס לרבנו, הוא אמר לו, הרבה, הגיעו הרבה חסידים. אז רבנו עשה לו תנועה בידיים, מה אני יכול לעשות? כי המנהג של רבנו היה להגיד תורה, ודברי תורה תמיד בראש השנה. אז רבנו עשה תנועה לרבי נתן, תנועה בידיים, מה אני יכול לעשות? זה לא מצב. אז רבי נתן אמר שהוא הרגיש בלב שרבנו אומר לו, אל תוותר לי. אפילו שאני מרגיש לא טוב, אל תוותר לי. ואז הוא הפציר בו, הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא כבר עשה לנו הרבה ניסים. אז רבנו אמר, אם כך, תיקחו אותי. הרימו אותו בידיים, הושיבו את רבנו על הכיסא, והביאו אותו עם הכיסא למקום איפה שהיה כל הציבור. ואז רבנו התחיל להגיד תורה, בהתחלה בחולשה גדולה מאוד, אבל כמו שרבי נתן אמר, הקדוש ברוך הוא עשה הרבה ניסים, אז עשה לנו הרבה ניסים וגם את התורה הזאת. התורה הזאת, בסופו של דבר, רבנו אמר אותה 3.5 שעות, ולמעשה היא כלולה כמעט מכל היסודות שרבנו הנחיל לנו, בעזרת השם, עד ביאת משיח צדקנו, וגם אחר כך. גם אחר כך עוד נלמד את התורה הזאת. שיש בזה הרבה מאוד יסודות ופרטים בתורה הזאת. לפני שנתחיל את התורה, נגיד הקדמה קצרה מפרשת השבוע שהייתה בשבת האחרונה, פרשת עקב. נראה איזה דבר תורה מתוך הפרשה, ולמעשה הדבר תורה גם קשור לתורה של רבנו. בהתחלת הפרשה כתוב, הפרשה מתחילה בפסוק, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. השלוש מילים הראשונות, למעשה, יש בהם הרבה מה ללמוד. והיה עקב תשמעון. מה נשמע? את המשפטים. מה שמשה רבנו עכשיו מלמד את עם ישראל. אור החיים הקדוש שואל מיד שאלה. אומר, לכאורה, המילים והיה עקב מיותרות. למה? בוא נשים לב. היה כתוב, והיה עקב תשמעון. באמת, לא צריך לכתוב, לא צריך להתחיל ככה. בלשון הקודש, שזה לשון השפה שלנו, מספיק להיות כתוב, אם תשמעון את המשפטים, וכולי וכולי. למה צריך לכתוב, והיה עקב? בעבר דיברנו על הנקודה הזאת, שאנחנו רואים דברים שלכאורה מיותרים בתורה, סימן שהקדוש ברוך הוא מרמז לנו, תתבוננו בעומק הדברים. זה לא עושה, כמובן אין בתורה שום דבר מיותר. אז אם בפשטות אנחנו מבינים שזה מיותר, אז זה רמז, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אדרבה, מתוך זה שנראה לכם שזה מיותר, תתבוננו לראות מה עומקם של הדברים. אז הדבר הראשון שמיותר פה, לכאורה, והיה עקב. היה יכול להתחיל, כמו שאור החיים הקדוש אומר, אם תשמעו את המשפטים וכולי. כמו מצאנו את זה, אור החיים אומר, מצאנו את זה כבר במקום אחר, פרשת בחוקותיי. לא כתוב, היה עקב בחוקותיי תלכו, אלא אם בחוקותיי תלכו. אז משל מה צריך שתי מילים, לכאורה, ארוכות ומיותרות. לכן, כבר חז"ל דורשים הרבה דרשות על מדוע נכתב בתורה והיה עקב. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, ובאמת עוד הרבה מפרשים כותבים את זה, שהיסוד הראשון שאנחנו לומדים, מה שאנחנו דורשים את זה, והיה עקב, מדבר על העקבתא דמשיחא.
במקרה שהמילים האלה מיותרות, זה מרמז לנו, מלמד אותנו שעכשיו משה רבנו הולך לגלות יסודות, סודות, הרבה דברים מאוד עמוקים שקשורים לעקביים. מה זה עקביים? חז"ל והתורה קוראים לדורות האחרונים עקבתא דמשיחא. זה דורות שהם רואים את זה גם במדרשים, גם בזוהר, גם בגמרא ועוד מקומות. אחר כך בוודאי הצדיקים במשך הדורות רואים שכל הצדיקים במשך כל הדורות מאוד מאוד התייחסו לדורות שלנו. מדוע? כי הם ידעו שבדורות שלנו יהיה בחינה אחרת לגמרי, ניסיונות אחרים לגמרי, מצבים ומציאויות שעם ישראל, מאז שנינו לעם, בזמן גלות מצרים ושקיבלנו את התורה, לא היה דור שעבר כאלה ניסיונות וכאלה קשיים והתמודדויות כמו הדור שלנו. לכן רואים שחז"ל מלמדים אותנו הרבה הרבה מאוד יסודות על הדור שלנו. אז אומר רבי נתן, הבני יששכר ועוד מפרשים, הפרשה, על כל פנים ודאי, החלק הראשון של פרשת השבוע מדבר על עקבתא דמשיחא, וזה והיה עקב. והיה עקב. רמז אחד בדבר הזה, והיה בעקבתא דמשיחא. מה והיה בעקבתא דמשיחא? אם נשים לב, מה זה המילה והיה? והיה זה אותיות יודקי ובקי. זה שם הוויה. יש 12 צירופים, 12 שינויים שאנחנו יכולים לשנות את האותיות של יודקי ובקי, שהם מרמזים, כולם מרמזים רמזים על שם הוויה. רבנו הרי הקדוש כותב ש12 הצירופים האלה הם כנגד 12 חודשי השנה. והיה כנגד איזה חודש זה? כנגד חודש תשרי. כנגד חודש תשרי זה והיה. אז הרמז הראשון שאנחנו לומדים בפרשה, שכל התיקון של עקבתא דמשיחא יהיה בחודש תשרי. ועיקר החודש מתי זה? בראש חודש. וראש חודש תשרי זה ראש השנה. פה רמז ראשון, שכל התיקון של עקבתא דמשיחא יהיה בראש השנה, באומן. וצריך להיות באומן, ואז נעשים כל התיקונים של עקבתא דמשיחא. אז זה רמז אחד. אבל מיד אנחנו רואים עוד דבר. והיה עקב תשמעון את המשפטים. לכאורה גם זה מיותר. מדוע זה מיותר? יש פה משהו מיותר. לפי הדיוק הנכון של השפה שלנו, של לשון הקודש, זה השפה העברית, לפי הדיוק הנכון, היה צריך להיות והיה עקב תשמעו. למה כתוב תשמעון? הנון סופית היא מיותרת. ובאמת אנחנו רואים את זה בפרשה שתהיה בשבת הקרובה. פרשת ראה, ראה אנוכי נותן לפניכם את הברכה ואת הכללה, את הברכה אשר תשמעו, לא תשמעון. אז שם מדברים לציבור, אומרים תשמעו, לא אומרים להם תשמעון. לכאורה, לפי הלשון שלנו, הנון היא מיותרת. וכמו שאמרנו, לפי הכלל, כל דבר מיותר, בא ללמד אותנו לדרוש את הדבר. אז מה נשמע? תשמעו את הנון הסופית. יש משהו לשמוע בנון הסופית, זה הכוונה. והיה עקב, בעקבתא דמשיחא, תשמעו לנון הסופית. מה יש לשמוע, מה הכוונה לשמוע לנון הסופית? כתוב בספרים הקדושים, כתוב יסוד מאוד גדול על הדבר הזה. נגיד הקדמה קצרה כדי להבין קצת מה זה העניין של הנון הסופית. הזוהר הקדוש מדבר על יוד ועל וו. היוד והוו שהזוהר הקדוש מדבר זה יוד וו של שם הוויה. בשם הוויה יש לנו יוד קי וו קי, יש יוד וו. מסביר הזוהר הקדוש שהיוד והוו מרמזים על שתי מדרגות של גילוי התורה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, התורה שלנו היא נצחית, אבל בכל דור ודור היא מתגלית באופן אחר. מדוע? כי בכל דור ודור יש אנשים אחרים, נשמות אחרות, וצריך לגלות את התורה לפי בחינת הדורות. אומר הזוהר הקדוש שהדורות הראשונים, הדורות הראשונים זה נקרא בעצם ממתן תורה עד בניין בית המקדש השני, שזה בערך 400 שנה, עוד 480 שנה מיציאת מצרים עד בניין בית המקדש הראשון, עוד 410 שנה היה בית המקדש הראשון, עוד 70 שנה של גלות בבל, יוצא לנו בקרוב ל-1,000 שנה. קרוב ל-1,000 שנה היה דורות מאוד מאוד במדרגה רוחנית מאוד גבוהה, לכן הייתה נבואה בעם ישראל. והתורה שהתגלתה בדורות האלה הייתה תורה מאוד מאוד רוחנית, לכן היא נרמזת באות י' של שם הוויה. מבניין בית המקדש השני השתנתה ההנהגה בעולם והתורה השתנתה. מה הכוונה? התורה שלנו היא נצחית, הגילוי שלה הוא משתנה, מדור לדור הוא משתנה.
כשהשתנתה התורה בזמן בניית בית המקדש השני, לכן אומר הזוהר הקדוש, השתנה האותיות, הכוונה. עד אז הגילוי של התורה היה באות י', היה נבואה, רוח הקודש, גילויים רוחניים מאוד גבוהים, ואז התורה ירדה לאות ו'. מה זה האות ו'? אז התגלתה התורה שבעל פה. ומהי התורה שבעל פה? התורה שבעל פה זה החריפות, העמקות, הפלפול של התורה. הנביאים האחרונים, זה היו בבניין בית המקדש השני, היו הנביאים האחרונים, שלושה נביאים, חגי, מלאכי וזכריה, מעבר לזה יותר לא הייתה נבואה בעם ישראל. מה כן התגלה בעם ישראל? העומק, החריפות, העיון העמוק של התורה, של התורה שבעל פה, זה התגלה. לכן, התורה שבעל פה, שזה כולל את הגמרא, את המשנה, את ההלכות, שולחן ערוך, המדרשים, הזוהר הקדוש, כל זה זה התגלה רק בתקופת בית המקדש השני ואילך, ואחר כך. וזה נרמז באות וב. כשהעם ישראל במצב, נקרא לזה מצב נורמלי, מצב שפוי, אז עם ישראל יכול לקבל את התורה של האות וב. אבל רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, בתורה סמך, וזה מעין בחינה של נבואה מה שרבנו אומר, שהדורות האחרונים כבר לא יוכלו לקבל את התורה של האות וב. מה הכוונה? התורה של האות וב זה תורה לאנשים במצב נורמלי, במצב שפוי. מה נעשה שהדור שלנו, רובנו ככולנו, ירדנו הרבה הרבה מתחת לשורה. ירדנו למקומות כאלה שחז"ל קוראים לזה 50 שערי טומאה. 50 שערי טומאה זה כל הבלבולים, כל מה שעובר במידות לא טובות, בתאוות של העולם הזה, שאנחנו יודעים, כולנו יודעים מה קורה בדור שלנו. וכל יום, כל יום שאנחנו מתקרבים לקראת הגאולה, אז זה עוד יותר ועוד יותר ירידה. אמרנו לפני כמה זמן, שפעם דור היה בערך 40 שנה. כל 40 שנה היה דור חדש. עכשיו יש לנו ראיה, ראיה מפורשת, שכל שנה וחצי זה דור חדש. מאיפה יש לנו ראיה לזה? מהאייפון. מהאייפונים. אתה רואה, דור ראשון, דור שני, דור שלישי. כל אייפון זה דור חדש. אז בהתחלה חשבתי שזה רק שם. אבל לפני כמה שבועות ניגש אליי מישהו בחולון, אמר לי, הבחור בן 26-7. אומר לי, סיפר לי שיש לו איזה בעיה עם אח שלו, בן 17. זה סיפר לי את הבעיה. תוך כדי שהוא מספר לי, הוא אומר לי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני כבר לא מבין אותם בכלל, זה דור אחר לגמרי. בחור בן 26 אומר על אח שלו בן 17, זה כבר דור אחר לגמרי, כבר לא מבין אותם. אז הבנתי שזה הכוונה באייפונים. כל שנה וחצי, שנתיים, זה כבר דורות חדשים לגמרי. ואנחנו באמת רואים שינויים מאוד מאוד גדולים. ואז הנשמות יורדות. יורדות, זה נקרא שהן יורדות מתחת לשורה. יורדות מתחת לשורה, יורדות למצבים חדשים לגמרי. זה אם היינו לוקחים יהודי מלפני 100 שנה, מביאים אותו בדור הזה, הוא היה מתחנן, מתפלל מעומק הלב, קח אותי מפה, לא יכול להיות פה יותר. רגע אחד, אמרתי למישהו, אפילו דור המבול היו באים לפה, לא יכולים לסבול אותנו, לא יכול לסבול את המציאות שלנו. היום אומרים, אתם מדברים על דור המבול, תראו מה הולך פה. אז זה בחינה שעם ישראל יורד. יורד לעקבת הדמשיך הזה 50 שערי טומאה. הוא אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, דבר פלאי, דבר פלאי. הוא אומר, כדי לעזור לדור האחרון, להתעורר, לחזור בתשובה, להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך לגלות את התורה הגבוהה ביותר. תורה עתיקה סתימה, זה נקרא, הסודות של התורה צריכים להתגלות דווקא בדור האחרון. ככל שהדור יותר יורד, צריך לגלות תורה ממקום יותר גבוה. אבל איך אפשר לגלות כזאת תורה? אז שם הרבנו מסביר, צריך להלביש את זה בלבושים. הצדיקים שמגלים את התורה, מלבישים את זה בסיפורי מעשיות, בכל מיני משלים, בכל מיני דרכים, כדי להאיר תורה הכי גבוהה למקומות הכי נמוכים. והגילוי של התורה הגבוהה ביותר, במקומות הנמוכים ביותר, זה נקרא סוד האות נון הסופית. לכן, אם נשים לב, שבהתחלה גילוי התורה היה ביוד, אחר כך הערכנו את הרגל של היוד להיות וב, שזה הבחינה התורה, הגילוי של התורה שבעל פה. בדורות שלנו צריך להעריך את זה מתחת לשורה. זה הסוד של הנון הסופית שיורדת מתחת לשורה כדי להעיר לנשמות שנמצאים מאוד מאוד למטה. זה מה שכתוב בפרשה. והיה עקב תשמעון, עקב תשמעו לנון הסופית, לתורה של הנון הסופית, של הצדיקים שהתחילו לגלות לנו את סודות התורה כדי להעיר למטה למטה לנשמות. רבנו אומר, מי היה הצדיק הראשון שמשמיים התירו לו לגלות את סודות התורה לכלל עם ישראל? סודות התורה היו ידועים לצדיקים כל הדורות,
אבל כלל עם ישראל לא היה להם רשות. לא היה רשות לצדיקים לגלות את זה לכלל עם ישראל. מי היה הצדיק הראשון שמשמיים התירו לו לגלות? רבנו מביא, אבל זה כתוב כבר בשאר הגלגולים של רבנו ארי, שהראשון היה רבי שמעון בר יוחאי. לכן הוא כתב את הזוהר הקדוש, הוא גילה את הזוהר הקדוש, והוא אמר שבסודות האלה שהתגלו בדור האחרון יצאו מהגלות. בהי חיבורה איפקון מגלותה. בחיבור הזה, שזה הזוהר הקדוש, יצאו מהגלות. אז רבי שמעון בר יוחאי היה הראשון. מאוד מעניין לראות שיש קשר גדול מאוד לרבי שמעון לפרשה שלנו. למדוע? כי אמרנו, והיה עקב תשמעו לנון הסופית. צריך לשמוע לנון הסופית. ומה השם של רבי שמעון? שמעו לנון הסופית. זה הקשר בין רבי שמעון לפרשה שלנו. לכן רבי שמעון הוא היה הראשון שהתחיל להשמיע לנו את הסוד של הנון הסופית. ובאמת, זה גם היה מה שמשה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא. כי משה רבנו גם ידע את הכל. והוא ידע שעתידים נשמות ישראל לרדת כאלה ירידות, והוא רצה להיות זה הצדיק שיגלה את התורה הזאת. וזה מה שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא. והתחנן אל השם בעת ההיא, ואמר אל השם, העברנה את הירדן וראה את הארץ הטובה. שימו לב מה הוא ביקש, משה רבנו? לעבור את הירדן. מה זה הירדן? את כל הירידות של הנון הסופית ביקש משה רבנו כבר לקבל על עצמו. זה הסוד של הירדן. הוא ביקש לרדת אל הנון הסופית כדי להעיר לנשמות האלה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא הגיע עוד הזמן, זה יהיה מוקדם מדי, לכן אתה תעלה אליי, אבל אתה תבוא בכל דור ודור ואתה תגלה לצדיקים את הסוד של הנון הסופית. לכן כתוב שרבי שמעון בר יוחאי היה ניצוץ של משה רבנו. שמשה רבנו ביקש לעבור את הירדן, אבל זה לא התקיים, אבל זה התקיים ברבי שמעון בר יוחאי, שדרכו התחיל לגלות את התורה הזאת. מה זה אומר לנו הלכה למעשה? הלכה למעשה שיש כזה תורה וכאלה ירידות, ויש תורה של הנון הסופית, מה זה אומר לנו? למעשה, יסוד הראשון זה שיש בלבול דעת מאוד מאוד גדול. בגלל שירדנו כאלה ירידות, הדעת שלנו מאוד מאוד מבולבלת. מדוע? כי ככל שאדם יורד ירידות רוחניות יותר גדולות, ככה דעתו יותר מתבלבלת. כשאנחנו אומרים שהדעת מבולבלת, הכוונה, זה לא חייב להיות, הוא יכול להיות אולי פרופסור לביולוגיה או לפיזיקה גרעינית, וזה יכול להיות שדעתו לא מבולבלת. אבל בהבנה מה הדרכים הנכונות ללכת ברוחניות, בזה אדם מאוד מאוד מתבלבל. איך להתנהג בעבודת השם, בתיקון המידות, לחזור בתשובה, זה ככל שהירידה יותר גדולה, אז ברגע שאדם מתעורר, הוא לא יודע מה לעשות. והיצר הרע במקומות האלה מאוד מאוד מבלבל את דעתו של האדם. יש לאדם בלבול דעת מאוד גדול. הדבר הראשון, היסוד הראשון, זה קודם כל שנידע. אנחנו מבולבלים. זהו, הורידו אותנו למציאות של בלבול. זה לא שאדם צריך להרגיש שהוא אשם. זה התיקון. תיקון תרד לבלבול. העצה הראשונה זה, קודם כל, הדבר הראשון שצריך לדעת, שהקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו לבד, והוא מאיר לנו אור, בתוך המקום שבו אנחנו נמצאים. האור הזה, זה הנון הסופית. דרך הנון הסופית יורד אור למטה. ומי מאיר את האור הזה? הצדיקים האמיתיים. הצדיקים האמיתיים, כל עם ישראל צדיקים אמיתיים. אבל כשאנחנו אומרים צדיק האמת, כוונה, אותם צדיקים, שהראשון ביניהם היה משה רבנו ואחר כך רבי שמעון בר יוחאי, שצריכים להעיר לדור שלנו. ורבנו גילה לנו שבעצם עד ביאת משיח צדקנו הוא הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל. אחד הדברים שמאוד עוזרים, למעשה אפשר להגיד שזה כמעט תנאי הכרחי, לעבור עם קצת דעת, עם עצות נכונות, ככל שאנחנו זוכים יותר להתקרב לתורה, לעצות, לדעת של הצדיק, זה מה שנותן לנו את היישוב הדעת. זה מה שבעצם האור, הפרוג'קטור שמאיר לנו בדרכים המאוד מבולבלים שאנחנו הולכים, זה קודם כל צריך לדעת. ההתקשרות, ההתחברות שלנו לצדיק, היא מאירה לנו את הדרכים. באיזה בחינה? היא נותנת לנו הבנה, נותנת לנו דעת, עצות, מה לעשות בכל מיני מצבים שונים של החיים, שאנחנו מאוד מבולבלים. וצריך לדעת, כשיורדים בנון הסופית, וירדנו בנון הסופית, כי זה הדור שלנו, זה שיש בלבול דעת, זה חלק מהדור שלנו, זה חלק מהדברים ההכרחיים שיהיה בדור. אבל ככל שאדם זוכה להתקרב לתורה, לדעת, לעצות של הצדיק, הוא זוכה מתחיל לקבל יישוב הדעת. אחד הדברים, לדוגמה,
אחד הדברים שרבנו אומר זה שהאדם לפני הגאולה יקרו לכל אחד, יקרו כל מיני דברים בעצמו, במשפחה שלו, בחברים שלו, שהוא בכלל לא יבין על מה ולמה הדברים קורים. פתאום בן אדם, הילדים שלו תשים לאיזה חלל, פתאום מחליטים להיכנס לאיזה חללית, תשים לאיזה גלקסיה, אתמול הוא ראה אותם פה ופתאום הוא מוצא אותם באיזה, הוא צריך לחפש, ללכת לאיזה פיזיקאי באסטרופיזיקה, לחפש את הילדים שלו, הוא לא יודע איפה הם הולכים, פתאום נעלמים. או אחר כך פתאום בעיות בתוך השלום, בתוך הבית, בעיות של שלום בית. אם זה בסדר וזה בסדר, אז קורה דבר עוד יותר גרוע, אדם לא מסתדר עם עצמו, שזה הדבר הכי קשה, שאדם לא מוצא, הוא לא יודע איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. אומר רבנו בדבר הזה, תורה קופנוני בלקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, תדע לך, על כל אחד מאיתנו מותר להשתדל לעשות הכי טוב, לפתור את הבעיות, להתמודד, אנחנו לא פטורים מההשתדלות ומהמאמץ, אבל בד בבד רבנו אומר, אבל בד בבד אתה צריך לדעת, יש פה דברים שקורים מעבר ליכולת שלך, שזה לא העניין שלך. יש דברים שקורים לך בחיים, וזה לא העניין שלך. מה הכוונה לא העניין שלי? פתאום מישהו קרוב אליך מאוד, זה יכול להיות משפחה, חבר, קיבל איזה בורג הסתובב לו, השתגע, חצי השתגע, פתאום קורה לו כל מיני דברים. תדע לך, זה לא הבעיה שלך. מה זאת אומרת, זה לא הבעיה שלי? הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אל תשכח, לפני שאתה חבר שלו, או אתה אח שלו, או אתה בן שלו, או אתה אבא שלו, כלומר, לפני שאתה קרוב אליו, אל תשכח שאני אבא שלו. אני גם כן, גם אני אחראי על הנשמה הזאת. לא אתה, לא קיבלת פה אחריות בלעדית. היום יש מישהו שמשווק צעצועים לארץ, אז הוא רוצה לקבל זה, אחריות בלעדית, שיווק בלעדי. אף אחד לא משווק את הצעצועים האלה. צריך לדעת, ברוחניות זה לא ככה. לא קיבלת אחריות בלעדית על הדברים. יש פה עוד שותף. חזקיהו המלך ראה שהולך להיות לו בן רשע, הוא היה בעל רוח הקודש, הוא ראה שיהיה לו בן רשע, הוא אמר טוב, לא יוליד ילדים. הקדוש ברוך הוא אמר לישעיהו הנביא, לך תגיד לו שהוא ימות במחלה, הוא היה חולה ואין לו חלק לעולם הבא. מה הוא לא רוצה להוליד ילדים? מה זה הדבר הזה? יש מצווה בתורה, פרו ובו, מילאו את הארץ. אז חזקיהו שמע את זה, אמר לישעיהו הנביא, אבל אתה יודע למה אני לא מוליד ילדים, הולך להיות לי בן הכי בעייתי בעם ישראל. אמר לו חזקיהו המלך, מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה לא העניין שלך. אתה צריך לקיים, לעשות את ההשתדלות שלך, לחיות על פי התורה, מה שאתה יכול, תן לקדוש ברוך הוא גם, הוא גם שותף בעולם שלנו. ויש לו גם כן איזה חלק בהנהגת העולם שלנו, לקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, אומר רבנו, דבר נקודה מאוד עמוקה. אחד הדברים שיהיה ניסיון מאוד קשה לפני הגאולה, שכל אדם, והיום אנחנו רואים את זה, סימנים שהגאולה מתקרבת, כל אדם עובר בחיים הפרטיים שלו מצבים ומציאויות שהוא לא מבין בכלל מאיפה זה נחת. כמו שלתוך הבית שלו, לסלון של הבית שלו, פשוט הורידו איזה חללית, יצאו אנשים מוזרים, הוא לא מבין בכלל מה קורה שם, לא מבין בכלל מי נגד מי. האדם צריך לדעת, זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לעשות הכי טוב, להשתדל לעשות הכי טוב, אחר כך שרואים שהדברים לא קורים בדיוק כמו שתכננו, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? זה לא העניין שלי, לא אכפת לי. אומר רבנו, ולא יהיה אכפת לכלום. זאת אומרת, קבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא ברא אותך עכשיו שאתה אחראי על כל הבריאה. אתה לא אחראי על כל סדר הבריאה. תדע לך, הקדוש ברוך הוא עדיין לא עזב את הארץ, משגיח עלינו, מנהיג אותנו, עושה משהו, הוא יודע. מדוע רבנו אמר את הדיבור הזה? מכיוון שהצדיקים ידעו שלפני הגאולה יש כאלה בירורים וכאלה תיקונים בנשמות שאין לנו שום השגה ושום הבנה בזה. אנחנו לא מבינים בכלל שום דבר מה קורה. יש יהודי, פתאום רואים בכל בסדר אצלו, פתאום קרה, לא עלינו, קרה לו משהו, איזה מחלה וזה. אי אפשר לדעת בכלל מה השורש, מה הסיבה, מאיפה זה נמשך. זה בא מלפני, הוא צריך לסגור איזה חשבון של לפני 1200 שנה. אי אפשר לדעת שום דבר. אבל לכן בא רבנו ומלמד אותנו, אומר לנו, תראה, אתה תעשה מה שאתה יכול, אבל תלמד להיות אדישות שבקדושה. אדישות שבקדושה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך החיים שלנו. מה הכוונה? לדעת, הוא עושה פה דברים, הוא מנהיג, הוא פועל פה בתוך הבריאה, תמסור לו את ההנהגה. תראה, יש דברים שזה לא, זה לא בשליטה שלך. וזה יסוד מאוד גדול, מדוע? כי אם לא יודעים את זה, באופן, הטבע של האדם זה,
שהוא מפתח רגשות, רגישות, התקשרות עם אנשים, ופתאום הוא רואה שמתחילים לקרות דברים, היצר הרע בא במקומות האלה, ויכול להפיל את האדם לדיכאונות, לעצבויות, לחרדות הכי גדולות שיש בעולם. היום אמרנו, מי שלא מתקרב לרבנו לא יודע את הדרך הזאת, לא יכול לקבל את מה שקורה. היום 50-60% הולכים לעשן עשבים כי הם לא מסוגלים לסבול את העולם, רוצים להיכנס לאיזה בועה, לשכוח את כל המציאות. חלק אומרים שזה לא מספיק, אז הולכים עוד כל מיני כדורים, עוד יותר שפשוט לא יהיו במציאות. חלק זה, חלק לא רוצים לקחת את זה, הולכים לפסיכולוגים, לדבר עם כל מיני פסיכיאטרים, מה אני עושה עם המציאות הזאת. אבל רבנו מלמד אותנו איך בדעת שלנו נוכל לעבור את זה בשלום. שלא נצטרך לברוח לכל מיני מקומות שפשוט ניכנס לאיזה בועה, לא להרגיש. וזה יסוד ראשון. ורבנו אומר, כשאנחנו יורדים בסוד הנונוסופית, מתחת לשורה, זה מציאות מאוד מאוד מבלבלת. רבנו אומר, תראה, נותן לנו את הדבר הראשון, את ההכוונה הראשונה. זה דבר ראשון. נקודה שנייה, שרבנו אומר בשיחות הר"ן, הרבה תורות הוא אמר על זה, אבל בשיחות הר"ן כתוב, רבנו אמר שלפני שיבוא משיח צדקנו, מי שלא יהיה לו התבודדות, והדרך של הדיבור והתפילה עם הקדוש ברוך הוא, יהיה לו בלבול דעת מאוד גדול. אפילו שאדם יהיה צדיק, רבנו אומר יהיה אדם כשר, יהיה צדיק. ואם כל זה בלי התבודדות, אדם יהיה לו בלבול דעת מאוד גדול. שוב פעם, מאותה סיבה שדיברנו. שיקרו כאלה דברים שאף אחד לא יבין מה קורה. אומר רבנו, אבל אם אדם יקפיד כל יום לעשות התבודדות, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, יוכל לעבור את כל הניסיונות והקשיים של היקפית את המשיכה ביישוב הדעת. מדוע? כי הדבר הראשון של ההתבודדות, רבנו אמר, השלמות של ההצעה, ההנהגה של ההתבודדות, אדם יכול, שאדם יעשה שההתבודדות כל יום. אבל בהתחלה, ויש זמנים שזה קשה, שאדם יעשה חצי שעה, קשה לו שיעשה 20 דקות התבודדות. אבל יש חשיבות גדולה מאוד שלאדם יהיה פרק זמן מסוים ביום, אפילו אם בזמנים קשים, מכל מיני סיבות, תעשה רבע שעה. רבע שעה, 20 דקות התבודדות. מדוע זה כל כך חשוב ההתבודדות? מכיוון שברגע שאדם בא להתבודדות, קודם כל, היסוד הראשון של ההתבודדות מפנה את כל מחשבתיו מכל המציאות. משתדל להגיע לשקט פנימי, לרוגע פנימי, וזה נקרא יישוב הדעת. ואז ברגע שאדם זוכה אפילו לנקודה אחת של יישוב הדעת, אז מיד הנשמה של האדם מזכירה לו, יש בעל הבית לעולם. אני לא צריך להיות יותר מדי מוטרד. ברגע, היסוד הראשון של ההתבודדות, יש כמה נקודות בהתבודדות, אבל היסוד הראשון של ההתבודדות זה להיזכר, יש בעל הבית לעולם. אז סיפר לי ידיד שלי, שכל פעם שהולך להתבודדות, אז הוא אומר, לפעמים אני הולך, אני מגיע להתבודדות, אני בא מאלף דברים שבמשך כל היום העסיקו אותי, הטרידו אותי, שכחתי בכלל מהקדוש ברוך הוא. הוא אומר לי, יכול להיות שגם באותו יום למדתי תורה, אבל מהקדוש ברוך הוא שכחתי באותו יום, הייתי מאוד עסוק, טרוד, לא היה לי זמן לחשוב עליו. הוא אומר, אני בא להתבודדות, ויש ימים שאני בא להתבודדות, אני אומר לקדוש ברוך הוא, מכילה, יש לך סליחה, לא חשבתי עליך היום, שכחתי שאתה בעל הבית, אתה מנהיג פה את העולם, באתי, רק תזכיר לי שאתה בעל הבית של העולם. באתי פה רק לקבל את הזיכרון הזה. אומר רבנו, בשיחות הר"ן, רבנו אומר, רק לזכור את זה פעם אחת ביום, שיש בעל הבית, יש פה מנהיג לעולם, והוא עושה פה את הכל, זה מיד נותן לאדם יישוב הדעת. שלוות הנפש. אחרת, האדם יכול לצאת מדעתו, מרוב הלחצים והשיגונות וכל מה שקורה. אז זה רבנו אומר, כשיורדים למטה לבלבולי הדעת, אדם מאוד מאוד חשוב, לך 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, אתה יכול יותר, מה טוב, תהיה לבד. אם בשדה, בחוף ים, בחולון יש חולות, בחדר לבד, לא משנה איפה, בבית כנסת, רק תהיה לבד. כמה דקות כל יום, את הזמן הזה, ותגיד לקדוש ברוך הוא, באתי, רק אני אבקש לך דבר אחד, תזכיר לי, שאתה בעל הבית של העולם. התחלתי לחשוב שאני הבעל הבית של העולם. איך אדם מרגיש שהוא בעל הבית של העולם? ברגע שאדם לוקח את הדברים יותר מדי ללב, צריך לדעת, זה היצר רע שאדם מתחיל להרגיש שהוא הבעל הבית של העולם. פתאום, אדם מרגיש, אם אני לא אפתור את הבעיות, אני אחראי פה על הכל. ואם אני לא אפתור את הבעיות, אין מי שיפתור את הבעיות.
והאחריות הזאת שוברת את האדם, יכולה לשבור את האדם לרסיסים. למה יש לנו, זה יצרה שמפיל עלינו אחריות. אתם יודעים מאיפה זה התחיל היצרה הזה? מי היה הראשון שנכשל ביצרה הזה? הראשונים שהיו ביצרה הזה זה היו אדם וחווה. שימו לב, הנחש בא ומדבר עם חווה, מה הוא אומר לה? אם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, מה יקרה לכם? והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. רש"י אומר, מה זה והייתם כאלוקים? יוצרי עולמות, הכוונה, אתם תבראו עולמות. באותו רגע שאדם וחווה אכלו מעץ הדעת טוב ורע, באותו רגע שהם אכלו, נכנס יצר רע לאדם, אתה האלוקים, עכשיו אתה אחראי על הכל. אם אתה לא תפתור את הבעיות, אין מי שיפתור את הבעיות. מזה אנשים מתמוטטים, רק מהיצר הרע הזה אנשים מתמוטטים. הם מרגישים, הכל זה עליהם, כל הכובד של החיים זה עליהם, כל האחריות וכן הלאה. צריך לדעת, לתקן את היצר רע הזה של והייתם כאלוקים, להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? בוא נעשה עכשיו הסכם, בוא תיקח חלק מהתיקים שלי, תיקח אתה, תפתור אותם. כבד לי קצת התיקים שהאלה. צריך גם לדאוג להביא את כל מה שהאישה רוצה, גם לילדים, גם פרנסה אני צריך להביא הביתה. עכשיו יש לי גם, ההורים שלי גם צריכים עזרה, החבר התקשר אליי, הוא רוצה שאני אעזור לו באיזשהו דבר, פתאום האדם מוצא את עצמו בעשר בבוקר, כולו כבר רוצה לשכב על הרצפה מרוב העומס שנפל עליו. מה לעשות? שכב על הרצפה, לא נורא. שכב על הרצפה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, קח ממני כמה תיקים. בוא תפתור אתה כמה דברים. פתאום האדם מרגיש אחרת לגמרי. זה נקרא, רבי נתן כותב, זה נקרא תיקון האמונה. למסור לקדוש ברוך הוא את חלק מהאחריות, זה ממש תיקון האמונה, אחרת האדם מתמוטט. אז זה היסוד השני שרבנו מלמד אותנו בדבר הזה. וזה דבר נפלא מאוד, שעל ידי התפילה וההתבודדות, אדם ממש יכול להגיע לרוגע נפשי. ובאמת, אני רוצה להגיד משהו, מניסיון, ברוך השם, השם זיכה אותי להתקרב לרבנו בערך לפני 32 שנה, וזכיתי לראות הרבה אנשים שקיבלו את העצה של רבנו. רוצה להגיד לכם, אדם שנוהג כל יום בהתבודדות, החיים שלו משתנים לאט לאט. רבי נתן אומר, בליקוטי הלכות, אדם שמתבודד כל יום נכנס תחת כנפי השכינה. ממש רואים את זה בחוש. אדם שכל יום מתבודד, הוא לא ישים לב. כל ההסתכלות שלו, כל המהות של החיים שלו, משתנית לגמרי. הוא קבל משקפיים חדשים, וזה ברפואה, היום יש השתלות לב, אבל השתלות מוח אין. אין שום רופא שעושה השתלות מוח. באומה נושאים השתלות מוח, מקבלים מוח חדש. פתאום מתחילים לחשוב אחרת, להסתכל על הדברים אחרת. וזה, היסוד הראשון זה דרך ההתבודדות. דבר נוסף בעניין הזה, הרבה פעמים שאנחנו מבולבלים ולא יודעים מה לעשות, לעשות א' או ב', אדם, הרבה פעמים אנחנו במצבים שאנחנו לא יודעים בדיוק מה נכון לעשות. לפעמים אפשר לשאול, להתייעץ, מוצאים תשובה. אבל הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא יביא אותנו למצב שלא יהיה לנו. לא יהיה לנו ברור, לא נקבל תשובה. לא משנה את מי ללך לשאול, לא נקבל תשובה. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שבמצבים האלה דבר איתו. תגיד לו, אני מבולבל, אני לא יודע אם לעשות א' או ב', אני, תאיר לי אתה, תנחה אותי אתה, תכוון אותי אתה אם לעשות א' או ב'. תמיד היו, כך זה קבלה מרבנו מתקופת רבנו ורבי נתן, שברגע שאדם לא יודע מה לעשות עם א' או ב', והוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא על זה, מה שלא יהיה זה לטובה. זאת אומרת, אם אתה מתפלל על הדבר, לא תצא תקלה תחת ידיך. לא משנה מה יהיה. גם אפילו אם הדברים לא יסתדרו, תדע לך משמיים רצו שזה לא יסתדר. אתה את שלך עשית. אם אתה, יש לך ספקות, איך צריך להתנהג, ואתה, בתקופה הזאת של הספקות, אתה כל יום משקיע שתי דקות לדבר עם הקדוש ברוך הוא על זה, מה שלא יהיה, יהיה לטובה. אתה, אין שום טענה ושום תלונה כנגדך. זה עוד נקודה בכל כל מה שעובר אלינו. וזה, קצת דיברנו, יש עוד הרבה להעריר בזה, אבל זה קצת דיברנו, מה זה התורה של הנון הסופית. התורה שיורדת למטה, להעיר לנו, בגלות הזאת של שכל מה שעובר היום על הנשמות, זה מה שהיה עקב תשמעון. לשמוע אל הנון הסופית, זה שהצדיקים מלמדים אותנו. כמו שאמרנו, רבי שמעון היה הראשון, ורבנו אמר שהוא האחרון עד ביאת משיח צדקנו, מלמדים אותנו איך להתנהג, איך לעבור בשלום את המציאות הזאת. עכשיו בעזרת השם נתחיל את התורה שרבנו, כמו שאמרנו בהתחלה, זו התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו,
התורה ח' חלק שני, התורה נקראת תיקון תוכחה. ופעם שמעתי מאחד מזקני ברסלב שאמר שיש בתורה הזאת בערך 160 נושאים שונים לגמרי. בין נכנס מעניין לעניין, הכל קשור, אבל זה, וכל אחד זה נושא בפני עצמו. ורבנו מתחיל את התורה ביסוד מאוד גדול. אומר ככה, אף על פי שתוכחה הוא דבר גדול, ומוטל על כל אחד מישראל להוכיח את חברו כשרואה בו שאינו מתנהג כשורה, כמו שכתוב בתורה, הוכח תוכח את עמיתך. מה זה הוכח תוכח את עמיתך? זה פסוק, פרשת קדושים. מה המשמעות של הפסוק? התורה אומרת לנו, אם אתה רואה במישהו שאתה מכיר, אתה רואה דבר שהוא מתנהג לא בסדר, יש מצווה מאוד גדולה ללכת להעיר לו את ה... אתה מתנהג לא בסדר, תעיר לו, עד הרבה, אתה עושה איתו חסד, אתה עוזר לו בדבר הזה. אבל מיד רבנו אומר, אף על פי שזה מצווה מאוד גדולה, לא כל אדם ראוי להוכיח. צריך לדעת, נכון, זה מצווה, אבל בוא נשאל, עכשיו רבנו מלמד אותנו, האם אנחנו יכולים לקיים את המצווה הזאת? אולי אנחנו אנוסים ולא יכולים לקיים את זה. אז צריך ללמוד את המצווה הזאת, וזה מתחיל רבנו את הזה. רבנו מתחיל את התורה, שבעצם, כמו שאמרנו, זה צבא של רבנו, קודם כל בעניין הזה. אומר רבנו, לא כל אדם ראוי להוכיח, לא כל אחד יכול להוכיח. מאיפה רבנו מביא את זה? רבנו כותב, כתוב בגמרא, במסכת ערכין, אמר אחד מגדולי החכמים של עם ישראל, רבי עקיבא, אמר, תמה אני אם יש בדור הזה מי שיכול להוכיח. וזה היה לפני קרוב ל-2000 שנה, קצת פחות. רבי עקיבא חי בערך, נפטר לפני בערך 1900 שנה. אז הרבי עקיבא אמר, רבי עקיבא אמר לפני 1900 שנה, הוא אמר, אני תמה אם בדור שלו, שהיו תנאים וקדושי עליון, הוא אמר, אז תמה אני מי שיכול להוכיח בדור. מדוע? אז קודם כל רבנו אומר, אם רבי עקיבא אמר את זה, בדור תנאים, קל וחומר לדור שלנו, לדורות שלנו, שספק גדול אם יש מי שיכול להוכיח. מדוע בעצם אדם לא יכול להוכיח את השני? מה הבעיה? אז הוא מסביר רבנו, שאומר, אם המוכיח, אדם מוכיח ואינו ראוי להוכיח, אזי לא די שאינו מועיל בתוכחתו, אף גם הוא מביש ריח הנשמות של השומעים את תוכחתו. ופה רבנו מלמד אותנו דבר נורא מאוד. הוא אומר, אם האדם לא ראוי להוכיח, ונראה עוד מעט מה זה נקרא ראוי או לא ראוי, אבל אם הוא לא ראוי להוכיח, אז אומר רבנו, תדע לך, לא רק שהוא לא יעזור לאדם שהוא מוכיח אותו, אלא אף הוא מעורר בו ריח לא טוב של הנשמות. נראה גם מה הכוונה. אבל אם האדם ראוי להוכיח, הוא מוסיף ריח טוב בנשמות. ככה אומר רבנו. אז יש פה בחינה שצריך להבין שיש מוכיח ראוי ויש מוכיח שאינו ראוי. ומוכיח שאינו ראוי הוא מסוכן, הוא ממש יכול להוריד את האדם. אבל המוכיח הראוי יעלה את האדם מעלה-מעלה, יעזור לו לעלות מעלה-מעלה. מה הכוונה מוכיח הראוי או המוכיח שאינו ראוי? אומר רבנו, היסוד הראשון במוכיח, אנחנו לומדים את זה מכיוון שיש מצבים בחיים שלנו שאנחנו חייבים להוכיח. אנחנו משתדלים, באמת לפי רבנו משתדלים לא להוכיח את השני, אבל יש מצבים שחייבים. דוגמה פשוטה, האבא רואה בילדים שלו שהם מתנהגים לא בסדר, אז מה הוא יגיד, אני לא הוכיח אותם, אז מי יחנך אותם? אם אתה לא תחנך אותם, אז מי יחנך אותם? וגם לפעמים בין חברים, בעל ואישה, אז לכן הדבר הזה קיים בחיים שלנו. אומר רבנו, הדבר הראשון של המוכיח הראוי זה קודם כל שתדע, לפני שאתה בא לדבר עם השני, יש דבר ראשון שתדע, ב-100% אתה לא יותר טוב ממנו. אל תרגיש, עכשיו ראית בחבר שלך או במישהו שאתה לא להוכיח אותו, אתה רואה שהוא משהו לא בסדר. מה זה יכול לגרום לך? זה יכול לגרום לך שאתה מרגיש עכשיו שאתה יושב על כיסא רם וניסה, ואתה שופט כל הארץ, ועוד מעט ייתנו לך גם שרבית מלוכה, ואתה מתחיל לבוא ממקום גבוה לשני. אם אתה בא ממקום גבוה, יותר סופי שתשתוק. עדיף שתיקותך מדיבורך. כמו שכתוב בגמרא, מילה בסלע שתיקה בשתיים. זה עדיף לשתוק, לא להוכיח. למה? אם אתה בא מקצת גאווה בתוכך, אל תדבר עם השני. היסוד הראשון של התוכחה זה ענווה. מה זה ענווה? תדע לך, עכשיו אתה בא להעיר, נגיד אתה, יש לך חבר, הוא כעסן, אתה רוצה להעיר לו שהוא כעסן. תדע לך, יכול להיות שבמידת הכעס, אין לך מידת הכעס כמו שיש לו.
אבל ברוך השם שלך הרבה מידות אחרות הרבה יותר גרועות ממנו. לכן אל תיכנס לדמיונות, כי יש יצרה של דמיון. זה רבנו בהמשך התורה הזאת אומר, יש מדמה. אדם רק רואה דבר לא בסדר אחד בשני, הוא כבר בטוח שאצלו הכל הכל בסדר, ואצל כל, יש אנשים שאומרים כל עם ישראל לא בסדר חוץ מהם. ברוך השם שהם נמצאים בדור, שהם היחידים שנשארו בסדר איתנו. אדם שבא להוכיח את השני צריך לדעת במאה אחוז, אני לא יותר טוב ממנו. בדבר הזה אני עכשיו מאיר לו, מעורר אותו, אבל לא בגלל שאני יותר טוב, לא יותר טוב ממנו. זה היסוד הראשון. ואם אתה מרגיש שאתה יותר טוב ממנו, לך תעשה התבודדות, תצעק חודש ימים, שתזכה להבין שאתה לא יותר טוב ממנו, ושתבין את הנקודה הזאת, אז אתה יכול ללך לדבר איתו. לפני זה אל תדבר איתו. אז זה יסוד מאוד גדול. יש ספר שנקרא פרי הארץ, והוא אומר, ואפילו אם אתה רואה שאתה באמת יותר טוב ממנו, בואי נגיד שאתה רואה בהרבה דברים אתה יותר טוב ממנו, תדע לך, גם זה עדיין לא אומר שאתה באמת יותר טוב ממנו. למה? למה לא? הנה, אני מתנהג יותר בסדר, יש לי מידות יותר טובות, למה אני לא יותר טוב ממנו? כי יכול להיות, אומר פרי הארץ, שהקדוש ברוך הוא נתן לו כאלה ניסיונות, שאם היו נותנים לך את הניסיונות האלה, היית עושה פי אלף יותר ממנו, היית בעייתי. לכן, זה יסוד מאוד גדול, מאוד מאוד גדול בעם ישראל. זה אחד הדברים הכי גדולים. לא, שאדם ידע, אני לא יותר טוב מאף אחד בעולם. על כל פנים, לא נדבר על הגויים. בעם ישראל. אבל תראה איך הוא מתנהג. בסדר, אתה רואה איך הוא מתנהג. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא, אם היה שם אותך במקום שלו, אז הוא היה תלמיד שלך בבעיות. היה יכול להיות זה. לא היית מקבל אותו אפילו בתור חבר בבעיות. רק הוא היית אומר, אולי תיכנס לעשות קורס בעייתי. אם היו נותנים לך את הניסיונות שיש לו. וזה צריך לדעת, זה פרי הארץ אומר. לכן, כמה צריך לדון לכף זכות ולא להקפיד על הזולת. כי אתה לא יודע מה עובר אליו, אתה לא יודע איזה ניסיונות. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא נותן להם יצר קטן. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא נותן להם יצר גדול מאוד. כתוב בספר שער הגלגולים. ורק הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות בכליות, יודע את הדברים האלה. לכן, יסוד ראשון בתוכחה, זה שאדם ידע, אני לא יותר טוב מהשני, אפילו לא כחוט השערה. זה הדבר, זה יסוד ראשון. דבר שני, זה כתוב, החזון איש כתב את זה, אמר, אתה בא להעיר למישהו על איזשהו דבר שהוא לא בסדר, אומר החזוני שצא נפלאה מאוד, של המוכיח כראוי. אומר, לפני זה תגיד לו איזה שבח. תגיד לו משהו אמיתי שהוא בסדר בו. שברגע שתגיד לו משהו שהוא בסדר בו, אז אחר כך גם תוכל להעיר לו משהו שהוא לא בסדר. אתה אומר החזוני שאתה עושה הכנה אצל האדם שיוכל לקבל את הדיבור שלך. ובאמת, רואים את זה, היום בכמעט כל המחנכים רואים את זה. לילד, למשל, יש אנשים, יש הורים, בהלכות החינוך, בכל החוקים של החינוך, יודעים את זה. יש הורים שבאים לילדים שלהם ומעירים להם הרבה הערות, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר. לא, אסור לדבר ככה עם ילד. לא אומרים לילד, אתה לא בסדר הרבה פעמים. למה? ילד הוא תמים. תגיד לו הרבה פעמים שהוא לא בסדר, אתה יודעים מה יקרה לו? הוא יהיה בטוח שהוא לא בסדר. זהו, הוא גדל שהוא לא בסדר. אמרו לו את זה, 300 פעם אמרו לו את זה בשלוש שנים האחרונות שהוא לא בסדר, הוא בטוח שהוא לא בסדר. צריך להגיד לילד, אתה בסדר, ואתה ילד טוב. רק בדבר הזה אתה לא מתאים לך להתנהג ככה. אבל צריך מאוד מאוד להיזהר, לא לחזור להגיד במקרה של ילדים זה חריף, אבל גם עם החברים, לא קודם לבוא להגיד לבן אדם, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר. הוא יתחיל להרגיש שהוא באמת לא בסדר. ואז אתה מפיל אותו לעצבות ולדיכאון. לפני כמה שנים סיפרנו סיפור על הנקודה הזאת, סיפרנו סיפור, יש בדור שלנו מחנך מאוד גדול. שמעתי מכמה צדיקים שהוא ממש בדור שלנו אולי גדול המחנכים, קוראים לו הרב יחיאל יעקובסון. לפני בערך 28-30 שנה יצא לי ולידי טוב שלי לשמוע, אז היה קלטות, שמענו קלטת שלו. שמענו קלטת שלו, הידי טוב שלי זה הרב גודלבסקי, שמענו ביחד קלטת של הרב יעקובסון. והרב יחיאל יעקובסון סיפר סיפור, הוא סיפר את זה לפני 30 שנה, והוא סיפר את הסיפור שהיה כבר 10-15 שנה לפני זה. זה סיפור בערך לפני 45 שנה, סיפור אמיתי. הרב יעקובסון סיפר שהוא התחיל להיות מורה, והוא חיפש מקום עבודה. אז הפנו אותו, שלחו אותו לאיזה בית ספר בתל אביב, ואמרו לו ששמה צריך מורה. הוא נסע לשם,
והגיע לבית ספר, המנהל אמר לו, כן, אנחנו צריכים פה מורה. יש לנו כיתה, זה היה בתיכון, בתל אביב, לא, אחת השכונות בדרום, במרכז, דרום תל אביב, אבל אמר לו, כן, אנחנו צריכים לחנך לכיתה הזאת. זה היה כיתה, כמדומני, זה היה כיתה ת' או י'. הרב יעקובסון, אבל המנהל אמר לרב יעקובסון, אמר, נגיד לך את האמת. אבל נגיד לך את האמת. תדע לך, הכיתה הזאת, כל מורה שנכנס אליה, יחזיק מעמד מרבע שעה עד יום וחצי. אחרי יום וחצי כולם ברחו מהכיתה הזאת. זה כיתה, אף אחד לא מחזיק מעמד שם. הרב יעקובסון שמע את זה, הוא באמת רצה, אמר, טוב, מה אני אעשה? אבל הגעתי, אמר למנהל, טוב, הגעתי. ואז אמר לו, טוב, תיכנס לכיתה. נכנס לכיתה, הוא מספר שלקח לו בערך 6.5 דקות להבין בדיוק מה המנהל דיבר. כיתה בעייתית ברמות נוראיות. והרב יעקובסון, איך שהוא סחב את היום, שהוא הלך הביתה, ככה הוא מספר, הוא הלך הביתה, הוא אמר, אני לא יכול להישאר בכיתה הזאת. ואז, ברוך השם, אדם מאמין. זה כמו שקודם דיברנו, והעקבית עד המשיכה צריך תפילה והתבודדות. אמר לקדוש ברוך הוא, אז מה יהיה? אז עוד מורה אחד היה פה כמה שעות והלך. אז מה יהיה איתם? זה ילדים, זה נשמות ישראל, מה יהיה איתם? ואז, ככה הוא סיפר, נפל לו כזה רעיון. אמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? אני לא יודע איך לפתור איתם את הבעיות, אבל אני בטוח שלך יש דרך לפתור איתם את הבעיות. אז תגלה לי את הדרך הזאת, תגלה לי מה לעשות איתם. הוא יספר שנפל לו רעיון, נפל לו רעיון. הוא הגיע למחרת בבוקר לכיתה, אומר להם, היום אנחנו מתחילים בעבודה. כל אחד יוציא דף ועט, וכל אחד ירשום את כל השמות של כל הילדים בכיתה, חוץ מאת עצמו. זאת אומרת, כל אחד רושם את כל השמות של כל הילדים. אז טוב, הם קצת לא הבינו מה הוא רוצה, והם עשו את זה. לאחר מכן הוא אמר להם, עכשיו אנחנו מתחילים את היום בעבודה. מה העבודה? כל אחד רושם דבר טוב אחד לפחות שהוא ראה בחבר שלו. אבל לא משנה מה, נתן לך מסטיק פעם. פעם עזר לך לסחוב איזשהו דבר כבד, לא חשוב, פעם אחת חייך לך בבוקר. ראית, היה דבר טוב אחד, אתה יכול למצוא בחבר שלך, לפחות דבר, אתה יכול לכתוב יותר, אבל לפחות דבר אחד טוב. וכל אחד צריך למלות את כל הדף, בדבר טוב אחד על החבר שלו. אז סיפר הרב יעקובסון אמר שמרוב תדהמה הם עשו את מה שהוא ביקש מהם. והיו כל כך בהלם, הם לא הבינו מה הוא רוצה מהם, אז הם כתבו את זה. אחרי שהם גמרו לכתוב, הוא אסף את כל הדפים של כולם, אסף את כל הדפים של כולם, הוא אמר להם, עכשיו אני קורא את זה. וקרא את כל הדפים. את כל הדפים הוא קרא. הוא אומר, ככה מספר הרב יעקובסון, נשארתי איתם עוד 2 עם הכיתה הזאת. אני אספר לכם, כמו שהוא סיפר את הסיום של הסיפור הזה. הוא אומר, עברו כמה שנים, אחרי שכבר בערך, כמדומני, בערך 10 שנים, הוא אומר, יום אחד כבר קצת יותר התפרסם, ביקשו ממנו לבסור שיעור בנושא חינוך בבסיס של חיל האוויר. הוא אומר, באתי, היה כמה מאות אנשים, התחלתי לדבר איתם, אחרי השיחה שהוא מסר, ניגש אליו קצין, ובא אליו, אמר לו, שלום כבוד הרב, הרב זוכר אותי, ככה אמר לו, אז הסתכל עליו, אמר, אני זוכר אותך, תזכיר לי בדיוק, אני רואה שאני הכרנו אותך. אמר לו, אני פלוני ופלוני מהכיתה הזאת, מאותה כיתה. אז הוא אמר לו, הקצין הזה, שבעצם היה תלמיד בכיתה הזאת, אמר לו, אני רוצה להגיד לך משהו. אמר לו, תדע לך, עד אותו בוקר שעשית את העבודה הזאת, אני בחיים שלי לא שמעתי דבר טוב אחד עליי. אפילו מילה אחת טובה לא שמעתי. אומר, באותו בוקר שאתה הקראת את הדפים, ופתאום אני שומע, זה אומר עליי איזה דבר טוב, זה אומר עליי טוב. אומר לי, אתה יודע מה קרה לי באותו בוקר? ככה הוא אמר לו. אומר, באותו בוקר קיבלתי את הנשמה שלי. בעצם אני נולדתי באותו בוקר. ואומר, הוא סיפר לו שהוא התחתן, וברוך השם, הוא מצליח בעבודה בחיל האוויר, אמר לו, תדע לך, כל ההצלחה שלי, כל הכוח שלי לעשות משהו בחיים, זה הכל נמשך מהבוקר הזה. למעשה, שהרב גודלבסקי ואני שמענו את השיחה הזאת, אמרנו, זה ממש תורה רשפי בית של רבנו, נקודות טובות. עד כמה חשוב הדבר הזה? זה מה שרבנו אומר פה. להיות המוכיח הראוי, להיות המוכיח הראוי, חייב אדם צריך לדעת. אמרנו דבר ראשון, קודם כל, זה מידת הענווה. אם לאדם אין מידת הענווה, לא יעזור שום דבר, לא ישמעו את דבריו. ולא רק שלא ישמעו את דבריו, מי שיקבל את התוכחה ירגיש משהו בנשמה שלו לא טוב. זה מה שנקרא מבאיש את ריח הנשמות. אדם,
לפעמים באים ואומרים לבן אדם משהו תוכחה, האדם מרגיש דיכאון ועצבות אינסופית. אז מה עזרת לו? מה עזרת לו? שעשית אותו עצוב ומדוכה? עזרת לו בעצם לפתור את הבעיות שלו? יותר טוב שהיית שותק, זה מה שרבנו אומר. שהמוכיח לא רואה, יותר טוב שישתוק. אבל אם אדם בא בענווה ויודע להאיר את הנקודות הטובות בשני, ואחר כך גם מאיר לו מה שהוא צריך, רבנו אומר, הוא נותן ריח טוב בנשמות. מה זה ריח טוב בנשמות? ריח טוב בנשמות זה הכוונה, אחרי שאדם שומע תוכחה, מה הוא רוצה לעשות? הוא מקבל כזה חיות, כזה התעוררות, הוא רק רוצה לרוץ לשדה, להתבודד, לצעוק לשם, השם תעזור לי לתקן את עצמי. זה נקרא ריח טוב. ריח לא טוב, שרבנו אומר, זה עצבות ודיכאון. אדם רק רוצה לקחת איזה כדור הרגעה או כדור שינה, להתעורר עוד שלושה ימים מרוב הדיכאון. מישהו דיבר איתו, נכנס לדיכאון. אבל ריח טוב בנשמות זה שאדם מרגיש כזה התעוררות, כזאת חיות. הוא אומר, עכשיו אין לי זמן, אני חייב לרוץ לשדה, לצעוק לשם, להתבודד, לקדוש ברוך הוא, לחזור בתשובה. זה מה שרבנו אומר, זה היסוד הראשון שרבנו אומר בתורה. זה נזכור, זה הצוואה של רבנו. כמה רבנו, זה כבחינת רוח קודש, מה שרבנו אמר. אמר רבנו, רמז לנו. אמרנו קודם שזה הדורות שנפלו בסוד הנון הסופית. רבנו אומר, תדע לך, יש שיחות מפורשות של רבנו, אומר, זה לא שעם ישראל לא יוצא לקבל תוכחה, רק צריך להוכיח אותם, בפרט בדורות שלנו, בדורות האחרונים, חייבים לדעת איך להוכיח את האדם. מדוע? כי בדורות האחרונים ירדנו הכי למטה, אבל כתוב בספרים הקדושים, הרבנו הרי מביא את זה, רבי צדוק ועוד, שבאמת זה נשמות מאוד גבוהות. הנשמות שלנו לא יכולות לסבול שמישהו בא מדבר איתנו ממקום גבוה, מגאווה. ברגע שמדברים עם אדם עם גאווה, אפילו אדם לא בהכרח יודע איך להגיב באותו רגע, רק מה הוא מרגיש משהו בנפש, לא יכול לסבול את זה. לא יכול לסבול שבאמת מדבר איתי מגאווה, ובצדק. מה אתה מתגאה על יהודי? כל יהודי זה חלק אלוקא ממעל. מה אתה מרגיש יותר גדול ממנו? מה, אתה קצת יותר חכם, אולי אתה קצת מתוקן יותר במידות שלך? ברוך השם. שמעתי לפני שנים מהרב ברלנד שליטה, שהוא אמר שמי שהתקרב לרבנו, ברוך השם, היום יודע קצת תורות של רבנו, אולי מחזק אחרים, אז איך הוא צריך להסתכל על זה? זה אומר, תראה, רבנו זה הבית מרפא, זה בית חולים שמתקן את הנשמות. אז הגיעו לחדר מיון, הגיעו 10 אנשים ביחד. באותו בבת אחת הגיעו 10 אנשים. היו שם 3 אנשים עם שפעת, אבל היו 3 אנשים שהגיעו מתאונת דרכים קשה. הרופאים, לאן הם הולכים? למי הם הולכו עכשיו? לשפעת או לתאונת דרכים קשה? ברור שהם הולכו לפצועים קשה מהתאונת דרכים. רבנו אמר, כל מי שהתקרב, הרב ברלנד אמר, כל מי שהתקרב לרבנו בהתחלה, שידע שהוא מהפצועים הקשים. אז קודם כל רבנו אמר, את השאר אני משאיר לעוד כמה זמן, קודם כל אני צריך לטפל בפצועים הקשים. לכן, אדם שהתקרב לרבנו יכול לחזק אחרים, אז שידע, סימן שאני הפצוע הכי קשה, עכשיו אני רק בא להסביר לשני את הסדרים במחלקה, אני פשוט חולה ותיק פה. אז הוא חולה חדש, הוא חולה הרבה פחות ממני, אני חולה הרבה יותר קשה. אם אדם ידע את זה, שהוא בא לחזק את השני, למה אתה מחזק אותו? כי רבנו קירב אותך קודם, כי אתה חולה יותר, אתה פשוט חולה. אם רבנו היה עוזב אותך, אתה כבר היית עבור רחום מחפר רבון מה היה קורה לך. אחרי קירבו אותך, כי אתה חולה קשה. אם אדם יודע את זה, אז הוא יכול להסביר לשני את הסדרים במחלקה. זה מחלקה רוחנית כזאת. מסביר לאדם, תבין, פה יש כאלה עצות, הרופאים באים לבדקר פעם ביום וכן הלאה, הוא מסביר לו כל מה שהולך פה. זה, הכל אדם צריך לדעת, אני לא חולה פחות מהשני. יש כזה מדמה, זה כזה דמיון. ואז אם האדם בא מהמקום הזה, אומר רבנו, אתה יכול לתת ריח טוב בנשמות. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שמי שזוכה לקבל את הנקודות האלה, אומר דבר פלא. אומר, הקטן שבאנשי הצדיק יכול להחזיר את כל העולם בתשובה. והכל רק מכוח הצדיק האמת. מדוע? כי באמת כולם רוצים היום לשמוע, היום את דבר רבה, את התורה של הצדיק. צריך לדעת, כל העולם. רק יש אנשים שהם טרודים כרגע, הם עסוקים במשהו. עכשיו נתניהו רץ עכשיו בטיסות בעולם, אז הוא קצת עסוק. שר הביטחון או שר החוץ קצת בלבל לו את הראש, הוא קצת עסוק. ברגע שיהיה לו טיפה, יישוב הדעת, 5 דקות של שקט נפשי, ישר הוא יחפש חסיד ברסלב שיגיד לו איזה תורה מרבנו, או איזה עצה מרבנו. זה עוד מעט, וברור השם רואים איך זה הולך ורק הולך ומתעצם בדבר הזה, וזה מתפשט בעולם. שאין היום, אין כמעט שום תורה
ושום דרך שמדברת לנשמות ישראל. וסיפר לי איזה ידיד, ברוך השם, הוא אדם מאוד רציני, מאוד כזה חזק, ירא שמיים. הוא אומר, חיפשתי את הדרך שלי, בתוך התורה, חיפשתי את הדרך שלי. הוא אומר, שנים הסתובבתי. הלכתי לצדיקים, הלכתי לרבנים, הלכתי לכל מיני מקומות, לא מצאתי את הדרך. בא, יום אחד בא אליי חבר, שהתקרב לרבנו, הוא גר באחד היישובים בשומרון, אמר לי, בא חבר שלי, חייך אליי, אמר לי, תשמע, אתה לא מבין שאתה מבזבז את הזמן, תראה איפה אתה גר, אתה גר ביישוב, יש לך פה שדות, לך כל יום, דבר עם הקדוש ברוך הוא רבע שעה, תראה איך כל הבעיות שלך נפתרות. הוא אומר, דיבור אחד של 5 דקות, בעצם פתר לי בעיות שרצתי בכדור הארץ, עשיתי סיבובים בכדור הארץ למצוא את המקום שלי. אז זה מה שרבנו אומר, להאיר את נשמות ישראל בכלל ובפרט בדורות שלנו, זה על ידי קול המוכיח כראוי. קול המוכיח כראוי. מי שרוצה לקבל את הקול המוכיח כראוי, שיבקש כל יום מהקדוש ברוך הוא, תראה לי את האמת על עצמי. תראה לי איפה בדיוק אני מונח. זה אני לא יותר טוב מאף אחד. וזה אחד היסודות הגדולים ביותר. אחד היסודות הגדולים ביותר של תיקון נשמות ישראל, שאדם ידע את האמת. מדוע? שמעתי את זה לפני הרבה שנים מהאדמור מפוריסוב, שהוא אמר, באמת, הקדוש ברוך הוא יודע איפה אנחנו נמצאים. הוא יודע כמה קשה לנו וכל מה שעובר עלינו. אמר לי האדמור מפוריסוב, על מה הקדוש ברוך הוא מקפיד על האדם היהודי? הוא לא מקפיד עליו שיש לו תאוות או מידות רעות. הוא מקפיד עליו שהוא בדמיונות שאין לו את זה. אדם יש לו דמיונות. אני, ברוך השם, אני הסגן של רבי נחמן או של רבי שמעון בר יוחאי, אני מתוקן במידות, אני באמת הייתי כבר צריך להיות בגן עדן, אבל השאירו אותי פה בדור בשביל לזכות את הדור. ברגע שאדם מרגיש את זה, זה הדמיון הכי גדול. אדם צריך לדעת. והמשך התורה, רבנו אומר, זה בירור הדמיונות שיש בתוכנו. וזה היסוד הראשון. ואז, כמה התחברות, התקשרות יש בתוך נשמות ישראל. כי באמת, כל הנקודה של השנאת חינם, שבשביל זה, בגללה חרב בית המקדש השני, הכל מתחיל מהשורש של האדם מרגיש כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. וזה ברגע שאדם מרגיש את זה, הוא כבר מפה מתחיל פילוג בין עם ישראל, בתוך הנשמות, אחד מהשני. למה? כי אדם לא יכול לסבול מישהו שמתגאה עליו. יהודי לא יכול לסבול. ובצדק, כל יהודי זה חלק אלוקא ממעל. אז זה מה שרבנו מתחיל את הצוואה שלו לכל הדורות, שאדם ידע את היסוד הזה. כי באמת, יש מצבים שאנחנו חייבים להוכיח. כל אחד נתקל בחיים במצבים כאלה. לפעמים זה בתוך המשפחה, ולפעמים זה בין חברים, וזה קורה, זה מציאות שאנחנו לא יכולים להימלט ממנה. כדי לזכות, לעשות את זה בצורה הנכונה, אז זה מה שרבנו אומר, אומר לנו כל המוכיח כראוי, שזה על ידי הבחינה הזאת, לראות את הנקודות הטובות בשני, ולהבין שאני לא יותר טוב מאף אחד. יכול להיות שאני גם לא יותר גרוע, אבל אני לא יותר טוב. לא להתגאות על אף אחד, אז האדם ממילא מקבל את הכל המוכיח כראוי. אז תדע לך, תדע את זה, דבריך יהיו נשמעים. אתה פתאום תרגיש שאנשים רוצים לקבל ולשמוע, להתחזק ממך. אבל היסוד והתנאי זה עמידת הענווה. אז לפני שנים אמר לי אדמור מפוריסוב, שהיצר רע כל כך מתוחכם, כי הנחש היה ערום מכל חיית השדה. אומר, בהתחלה האדם יש לו את המידה הזאת. אבל אחר כך, בגלל שיש לו את המידה הזאת, מתחילים לשמוע את דבריו. ואז הוא קצת מתחילים להתקרב אליו, מתחילים לשמוע את זה, ואז הוא מכניס לו את היצרה, אתה רואה? בזכות זה, למה שומעים לך? כי אתה הכי ענב בדור. תראה איזה זכות יש לך. עוד מעט זה, יבואו עוד ועוד. הוא אומר, ואז פתאום הוא מתחיל להתגאות. אז אמר לי, אדמור מפוריסוב, אדם צריך לזכור, יש מחלוקת בין רבי נחמן לבין הגאון מווילנה. עד מתי אדם צריך לזכור את הדבר הזה? ואדם צריך לזכור כל ימי חייו, תיזהר, אל תתגאה על אף יהודי בעולם. לא משנה מי, אל תתגאה עליו. אז מה המחלוקת? רבנו אומר שעד שאדם שוכב עם הרגליים אל הדלת, שמובילים, מכינים אותו לקראת ההלוויה שלו, עד אז יש לך מלחמה עם היצרה. הגאון מווילנה חולק עליו. הגאון מווילנה אומר, יש יצרה גם בהלוויה של האדם. מה זה? הנשמה הולכת בהלוויה, היא אומרת, תראה כמה אנשים באו להלוויה שלי. זה ככה אומר הגאון מווילנה. אז זה אמרנו את זה בבדיחותא שזה מחלוקת. אז באמת הלכה למעשה זה תמיד צריך לזכור. זה מה שרבנו מתחיל את התורה, כל המוכיח כראוי. לא להתגאות על אף יהודי, לא להרגיש יותר גדול מאף יהודי. לא, אתה לא צריך גם להרגיש פחות. ברוך השם, כל עם ישראל ערבים זה לזה, שווים זה לזה, אחים.
וכן הלאה. ורואים את זה שהתורה משבחת את משה רבנו. משה רבנו היה לו הרבה מידות טובות, היה צדיק גדול בהרבה דברים. מה התורה מציינת על משה רבנו? והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. למה הוא נתן לנו תורה? רבנו אומר, למה הוא נתן לנו תורה? כי הוא יותר ענב מכל האדם על פני האדמה. יהיה רצון שנזכה לזה. שתי הודעות, מכילה, אני פשוט שנזכור, שתי הודעות. כמו שאמרנו בשבוע שעבר, אנחנו מזכירים את זה, מי שעדיין לא רוצה לאכול איתנו באומן, בחדר אוכל, אז אפשר להתקשר ולקנות מקומות. אז המחיר, זה, אנחנו, יש לנו אוהל באוהלים של שיינר, מי שמכיר את זה, כך זה שיינר עושה את זה. עד יום ראשון כרטיס אוכל עולה 400 שקל, מיום ראשון 500 שקל. אז שידעו את זה. אז אפשר לפנות בחוץ, בכל אופן, מי שרוצה מספר טלפון, אני אתן זה. אני רוצה, תרשמו מספר טלפון. 02-650-2929. 02-650-2929. זה מי שרוצה לקנות כרטיסים בחדר אוכל. ודבר נוסף זה, כל מי שיכול לעזור בהפצה, תבוא עליו הברכה. ברוך השם, עושים, אני רוצה לספר שההשתדלות, המלחמה של ההפצה מאוד מאוד גדולה. כל מי שיכול לעזור בזה, אם זה בלקחת דיסקים או בספרים או לעשות הוראת קבע, תבוא עליו הברכה. שידע שזה ממש מצווה גדולה מאוד בבחינה הזאת.